איזה אמריקה. מי שעושה טיוב לשביל הסנהדרין, חבר'ה, חבל לכם הזמן, 11 לתשיעי, יוצאים מטבעון לעצמון. כרגע אני מנקודת קסם שאני לא יכול לפרט את שמה. מוזיקה טובה, אני מכשיר הקשר שלנו. תראה, תראה. זה, מכשיר הקשר. לערוץ 155, כל הכבוד. תראו מה מכשיר הקשר עושה לכם. מוזיקה. לה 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 לה. הנה האוטו שלי, 11 לתשיעי, יוצאים בעזרת השם לשביל הסנהדרין, מטבעון לעצמון, ואתם מוזמנים, 054-788-5039, והכל בזכות מכשיר הקשר, באופן, UV5R, בטריה מוגדלת ומוזיקה, הלאו לאו. זה הג'יפ היפה שלנו, כתוב לנו על החלון, מה שכתבו לנו, בהתנדבות עם ילדי שלווה. יאללה מחנה. יש לנו שופר, שימי גג, וכמובן, שביל הסנהדרין. מה לא נכון בתמונה? זה לא לנד קרוזר, זה פראדו. ליאור נבו, דיווח מהשטח. יאללה. 11 לתשיעי, שביל הסנהדרין.